שלום, אני אייל מבייקזון, והיום נדבר על כיוון מתח כבל הילוכים. זו פעולה בסיסית שניתנת לביצוע על ידי כל אחד ללא שימוש בכלים וללא ידע מוקדם, ותפתור בעיות של קפיצות הילוכים בזמן הרכיבה. אחת התקלות הנפוצות שעלולות לפגום בהנעת הרכיבה שלכם הינה העברת הילוכים לא תקינה, ובפרט קפיצות הילוכים. תופעה זו, בו השרשרת מתדלגת בין גלגלי השיניים תוך כדי הדיווש, ניתנת לרוב בפתרון בקלות, כיוון שהיא נובעת בדרך כלל מכבל הילוכים רפוי. בואו נסביר. מערכת ההילוכים בנויה מידית, מחוברת בכבל אל מעביר ההילוכים. הידית בוררת את ההילוכים, אבל הכבל הוא שבסופו של דבר ממקם את המעביר מול גלגלי השיניים. מכיוון שהכבל מתארך מעט בתחילת חייו, הרי שתופעת קפיצת ההילוכים נפוצה דווקא באופניים חדשים. הפתרון פשוט מאוד. בכניסה של הכבל למעביר האחורי יש מותחן. סיבוב שלו כנגד כיוון השעון ימתח את הכבל. נתחיל ברבע סיבוב וננסה לראות אם שיפרנו את המצב. אם כן, ניתן להמשיך בהדרגה עד שקפיצות ההילוכים נעלמות. בחלק מהמערכות ישנו מותחן נוסף ליד ידית ההילוכים. עקרון הפעולה דומה, רק שניתן לעשות זאת תוך כדי רכיבה. זהירות, שימו לב לאן אתם רוכבים. כאשר יש לנו בעיה מכנית במערכת ההילוכים, כיוונונים בדרך כלל לא יעזרו. עדיין אין שום בעיה להתנסות בהם לפני שמכניסים את האופניים לתיקון. יתר על כן, כל עוד אתם שמים לב מה אתם עושים, אין שום בעיה להחזיר את המצב לקדמותו.